כן, עוד משהו רציתי להגיד לכם, כרגע יש לנו גם בעיות עם המודול שמציג לנו את הברז על הדמויות, אז נתמודד. עדיין יש את המוניטור, וזה נחמד. וגם הוספתי עוד מודול שאפשר לשים על הדמות שלכם כמה ריסורסס שאתם רק רוצים. אז אם יש עוד משהו שאתם רוצים שיהיה לכם ברור בריסורסס, ואין לכם מספיק מקום, תגידו, אני אוסיף עוד אחד. אוקיי, תוסיף לי בבקשה עוד אחד. אתה צריך ארבע? לא, לא, האמת, עוד, אני צריך עוד שלושה. עוד שלושה ריסורס, עוד שני ריסורסס ואני בסדר. עוד שלושה, שניים. עוד שניים. אני חושב שאני יכול גם לעשות את זה רק לך. זה בדף דמות מעל הדף סייבס. את הדון על הרפדים צריך לשים ברגע שמבקן, נכון? או שגם עכשיו וגם כשמבקן. כי אני לא רוצה לשים את זה ואז הוא יברח מזה. לא, לא. אור יום גורם לו דיסאדוונטג'ס. זה מאוד מאוד תלוי. מה אתה עושה? יו דון. נכון, יש את המיקרוגל עם דון. עם דון אתה יכול לעשות, אתה יכול לעשות מנורת חימום. שזה קטלני, אבל נשמע יותר משעשע ממיקרוגל. מנורת חימום. יש לי שאלה. תנור, תנור. אתה יכול לקרוא לזה תנור. עממה. אם אתה עושה ווינד וול והעשן שלו בא ונפגש בווינד וול, הוא מתפזל? לא, הוא נעצר. מה? בהגדרה. ווינד וול עוצר את זה. הוא לא עוצר את זה, זה בהגדרה. כאילו, רשום שם שזה עוצר את זה. לא, אני חזרתי, הוא נהיה כמו טאנוס, נהיה בק, אבל הוא נפגש בווינד וול ואז מתפזל ולא יכול לחזור לעצמו. אתה יכול פשוט להשתמש בקנטריפ, לא מבין בזה לחזור כסף ווינד. תחל. אתה מסתכל על המצלמה שנייה? על הדיסקורד? אוווה, look at that. יאללה פשוט מרחף לו החוצה מהפריים. אוקיי. כן, כן, צריך להחליף את הריסורסס בשבילך. אז יש לך עכשיו 6. יופילה! אוקיי, everyone roll initiative. לגלגל לך בזמן שזה טוען לי. לא, אין לי. אני לא יכול לגלגל initiative כי אין encounter. זה לא אמור לשנות. זה עדיין טוען לי. הנה, עכשיו הוא נתן לי. איפה? לא יודע, דרקתי קודם איזושהי שגיאה שלא הספקתי לקרוא, זה עבר מהר מדי, אבל זה נראה כמו no encounter או משהו כזה. לא יודע. אינישיטיב! איך עשיתם את זה? מה? הם יותר חכמים איתנו. את מה? אינישיטיב? קול. את לוחצת על הדמות ואז יש מין למעלה, אינישיטיב. את לוחצת על הדמות ואז מלמעלה יש יוטיליטי ואת פשוט מסמנת עם עכבר יוטיליטי ואז יהיה לך רול אינישיטיב. אני שונאת את הבונוס הזה, אני לא יודעת מה לעשות. מה? איזה בונוס? יש לי פלוס 6 לאינישיטיב. אוקיי. למה? את דקס בייס, אבל את לך... את ברד? יש לה דקסטריטי גבוה, מה הבעיה? לא, בסדר, פלוס 6? נכון, תקשיב, יכול להיות, רגע, רגע, אם יש לך רמוץ בצ'מפיון פייטר כך שיש לך חצי פרופישנסי לדברים של דקסטריטי וסטריטי? אולי, יחד עם ברד. אומרים פלה ברד או ברדים? או שאולי היא לקחה רמות ב... נו, באח לי השם. בריינג'ר. גלומסטאקר מקבל גם עם הוויזדום. יש לך פלוס אחד לאביליטי צ'קס. למה יש פלוס אחד לאביליטי? יש לו אולי חפץ. יש לה את הלקס, יש לה לקסטון. אבן שהבאתי לה. נו, אז לקסטון, אוקיי. אבל מאיפה הבונוס השני?
No idea. זה אולי מוסיף, זה לא מוסיף פרופיציינסי לאינישיאטיב, אין לי איזה פיט. לא. אולי יש? אולי משהו מהמקצוע? יש מה הגיוני. אני יודע מה זה, זה בסדר. בסדר, אוקיי. נעבור לוק. אני בא לך לשתף? לא! סגרנו את זה. זה נשמע חשוב. רגע, זה סתם נדמה לי שיש פה יותר מדי אור. לא, למה? לא, יש... קירוס האור. אני רואה שיש הילה של אור, אבל אולי זה פשוט הילה של ה... לא, זה הילה של דסטיני. כן, כשהיא... אתם ראיתם שהם שינו את הזה? את הזה זה מאוד רומנטי. כן, לגמרי, שינו את זה, את הזה. כן, יש... זהו, יש עכשיו, זה המובנה של פאונדרי, והסרתי את השני. אין לי מושג למה אני מדבר. רגע, הסרת את ה-X? כן. למה? כי יש עכשיו כזה מובנה של פאונדרי. איך אני עושה אותו, רגע? פשוט לחיצה עם הלחצן השמאלי של העכבר. לחצה ארוכה. כן, ואז אני יכול גם למרכז אתכם. מרגיש שיש לי פה יותר מדרך. זה לא מרגיש לי עובד. רייט, כדאי שאני אכניס גם את סם לאינישטיב. אולי זה לא רק עליך שם כל עליך. אוקיי, אז מה דסטיני... אוקיי, דבר ראשון, רגנר התחיל. או, באמת? רגע, איפה אתה? כן, אז אתה בעקרון הראשון באינישטיב. אם רק הייתי יכול להגיד לו להיות ראשון. אתה הוורד אוף רדיאנס, נכון. אני רוצה שאתה תהיה ראשון. למה אני לא מסוגל לערוך את ה... Yes, we might have a little bit of technical difficulties at the start. אוקיי. אוברליי, אני רוצה רק בלה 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 בלה, Active Combatants Token, Pen on Click, Always on Top, Show Overlay, Only Temporary Active Effects. אוי לא, מה זה השן הענקי הזה באמצע לידינו? אתה לא אמור לראות את זה. השן הענקי. לא, חדר השן ענק לידינו. היינו בחדר מעורפא לפני זה. למה? אני לא יכול לערוך את האינישטיב. לא, זה כמו הרפל ההוא שלא נעלם לעולם וערן לא הצליח להסיר אותו. ניסיתי, זה לא עובד. פליק שמאלי. וזה למה אני לא אוהב תוכנות ומעדיף לשחק. אני מכין לי קובץ נחמד שמנתח את כל הנתונים, אני רק כותב את הנתונים עצמם ולא עושה כלום. טוב, אני לא יודע למה אתם רואים את זה, אתם לא אמורים לראות את זה, אבל בסדר. לא, זה חדר שנכנסנו אליו מקודם, זה פוג אוף וור פשוט, זה בסדר. תן לי לערוך... שם נהדר למה? או! שם נהדר פה. האמת שכן, זה שם נהדר ללהקה, ל-Adventurers. אוקיי, אז התחלנו בזה שרגנר הטיל... World of Radiance. הטיל World of Radiance. אתה עשית עוד משהו בתוכך? זאת אומרת, עשית... רגע, World of Radiance. בוא נראה, זה עשית את זה. זה עשה 8 Radiant Damage. ואני צריך לגלגל בשבילו... כלום? קון סייב. רגע. כן, נכשל? אני לא רואה את הגלגול הזה. אמרת שהוא חטף נזק, פשוט. אז אני לא יודע. לא, קון סייב... פלייבור שהוא נחרק? כן. אבל בוא נעשה את הקון סייב בכל מקרה. אוקיי. הוא יחטוף את כל השמונה נזק. רן, כל הכבוד, תמשיך, אחלה גלגול. ואז מה שקורה...
כן, ואז מה שקורה זה שהוא מטיל את ה-World of Radiance והבזק של אור מאיר את החדר לרגע, ואתם רואים את הצד של הארפד הזה, הזרוע שלו, חלק מהפנים שלו, פשוט כזה ונחרח ומעלה השן, ואז הוא צועק עליכם, היי, אתם אמיתיים? למתי המיינסליבר? לברגע שאגנר תוקף. נראה שאני זוכר, זכור לי זה, אבל אם אתה לא זוכר אז... אני לא זוכר, בכל מקרה כולכם לפניו, אז מה דסטיני עושה? הבלייד אוף שדו זה? שדו בלייד? שדו בלייד? כן. אוקיי, פאונד איט, שדו בלייד ו... green flame blade. אני חושב שסכמנו שגרין אמרנו שגרין flame blade עובד על shadow blade או שלא? כן, סגרת איתה שזה מספיק טוב, אוקיי, ויש לו שווי של הטלת לחש מקודם או משהו כזה, אז זה מעל. אוקיי, קומבו חמוד ואין לבטל אותו. זה אכן קומבו חמוד, אבל הוא כן... נו, יש דרישות מסוימות ללחש, אבל פאק את. אוקיי, קטע זה שאני צריכה להתקרב אליו, האם אני יכולה לעבור בין רגנר לשיר? זהו, זה משהו שחשבתי עליו כשעשית את העריכה של כל הדברים. אם את עוברת דרך בעל ברית, הוא יעשה מה שהוא יכול כדי לזוז לך מהדרך. אם את עוברת דרך אויב, הוא יעשה מה שהוא יכול כדי להיות לך בדרך. אם את עוברת דרך מכשול או גופה, הם פשוט שם. אז זה נחשב difficulty rain. אוקיי, אז הם יזוזו. אתם תזוזו? כן, זאת אומרת אין להם שום סיבה להפריע לך. Nobody shoves at the wall. היא זריזה יותר ממך, היא ברגע שאתה שנייה לא מסתכל לכזה ביניכם. That is a shadow blade. למה? לגרין פליים בלייד? כן, או שיט. את יכולה לכוון עוד על עוד מישהו שלידו, אבל אין עוד מישהו. אוקיי. אוקיי, זה מוזר שהוא עושה את זה? אתה זוכר שאין את הלחש כך שהוא יהיה טארגט את דמג' ויהיה שני דמג'ים, אחד למטר שני, אחד לשנייה? לא הגדרנו זה שפעולה בשביל זה? לא, כתבנו מחדש את החישוב של איך הלחש עושה את הנזק, אז צריך לעשות את זה מחדש. של גרין פליים בלייד? כן, כי במקום שיעשה אריה אוף אפקט, לעשות לחצן כאילו דמג' רגיל למטרה השנה, אלטרנט דמג' זאת מטרה השנייה. כן, טארגט... כן... one creature within 5 feet. זה נשמע יותר הגיוני. כן, תיקנתי את זה, אז רגע, הוא עושה, כמה נזק הוא עושה? פשוט חמש? חמש? מה? איך יכול להיות? כמה היא גלגלה את זה? אני לא רואה את זה. דקו של חמש. גרין פלם בלייד. היא גלגלה שני דשמונה. ספל קאסטינג מודיפייר, היא עושה ספל קאסטינג מודיפייר. אז פשוט נגדיר לו שזה... שתי דשמונה, מטרה שנייה תהיה עם פלוס ספל קאסטינג מודיפייר. שתי דשמונה. שתי דשמונה למטרה הראשונה, בדיוק. מטרה שנייה זה שתי דשמונה פלוס חמש, פלוס ספל קאסטינג מודיפייר. אוקיי.
הוא אמור כבר לעשות את זה. הבנתי מה הוא עשה פה, אוקיי. אבל רגע, מה עם ה-Psychic Damage? הוא עושה Cantrip Progression, בסדר. אוקיי, זה אמור להיות בסדר עכשיו. בוא ניפטר מהטמפלייט. Psychic Damage לא רואים שיש לו השפעה, אז... אופס. אני חושב שזה Psychic Damage. כי אני רואה שירד לו 12, שזה ה-4 פלוס ה-8, כן. אז עשית לו טארגט כשהתקפת אותו עם גרין קליי בלייד? לא, טארגט את מייסלף. אז לא. אבל 20 פוגע, אז הוא יחטוף סייקיק דמג'. הגרין פלם בלייד עדיין רוצה שנבחר מטה. פאק איט. נתנו, טוב, זה לא נותן לי לבחור מטרה באמת. אז... אברוס. זה מה? עדיין לא מעלים את ה... אבל זה לא... קיבלתי את האפקטים, אבל בסדר. מה אברוס עושה? כן, במסדרונות יש אור. לכן יש לכם אור בפנים. מי אינטליג'נס סייב? מה? איך? כמה? למה? אוקיי. It fails. כן. Subtract 24 from next saving throw. אוקיי. אז שיר? כן, אבל אנחנו... כן, מ... דבר שם כן, מרמה 5, ואתם כבר 11 ומעלה, אז הוא עושה נזק למטרה המקורית, וכרגע אין מטרות, אין מטרות נוספות שהן enemies, אז אנחנו לא מתייחסים למטרה הנוספת. Evil bastard. אז זה 6, כן. בוא נעשה סקורצ'ינג ריי מרמה 5 של הבחורצ'יק בקוויקן. אאו. אאו. 3. אני נראה לי שסתם השתמשתי בקוויקן, לא נורא. 11 לא פוגע. ו-5. לא. ואחד אחרון אני מניח? לא, לא, זה קוויקן, אז עכשיו אלדריץ' בלאסט. רגע, באיזה דרגה הטלת את זה? 5. אוקיי. רגע, אז יש לי עוד אחד, יש לי עוד קרן. רגע, לא? כן, 3 ועוד 3. רגע, דרגה 5? כן, כן, יש לך עוד אחת. 12 לא פוגע. לא נורא, אז אלדריץ' בלאסט ראשון היה, ושני, ויש עוד אחד אחרון. אבל הוא מת. Yeah, that was... רגע. מה הרג אותו? איפה זה היה? כן, 15 שעושה force damage. לא! לא עשית פורס דאמג'. כן עשית? ואיבדת את כולם ואיבדת את הקישור. נהדר. שנמשיך. אוקיי. אנחנו עדיין באינישיטיב? רגע. מאיפה הגיע פורס דאמג'? הכל התבלגן לי. אוקיי, עכשיו אני רואה. הקרן האחרונה החטיאה, ואז היה פורס דאמג', כן? אני שמתי לב נכון, או ששוב כולם התנתקו לי.
שסקורצ'ינג ריי הוא הלחש הכי חזק. אוקיי, אינטרנט שלי שונא אותי, אז... אז שיר הטילה סקורצ'ינג ריי דרגה חמישית ולכן שש קרניים, ואז אולד אלדריץ' בלאסט. זה עוד שלוש. כן, ונראה לי שהקרן הראשונה של האלדריץ' בלאסט הייתה מה שחיסלה את הארפד הזה, וזה היה באמת מין כזה, היי, אתם לא דמיוניים, ואז וכזה, ובאמת כזה של דם ואבק על הקיר. מסכנה, רציתי לשמוע את הסיפור של הדף. ערן? קודם כל, זה השלב שבו מתיו מרסר לוקח את הדף הדמות ופשוט גוזר את כל הבקסטורי שלה, את כל הדברים. כן, אנחנו מצפים לך להיות כמו מתיו מרסר. אקזקטלי. לא פחות על מתיו מרסר אקספיריינס. אוקיי, אם זה היה, אם זה באמת הייתי קורע את הדף עם הסיפור רקע, אז זה היה דף בערך כזה גודל, תדמיינו את זה. היה שם, לא הרבה, אבל היה שם. ערן, אנחנו עדיין באינישטיב? זה לא נסגר? לא, אני רואה את הקורסלה. זה היה אמור להיגמר. End, no active combat. איזה תקור? כן? יכול להיות שזה לא ידחה לך? לא יודע. אבל נכנס. אוקיי. רגע, אבל ערן, האבק שהוא נהפך אליו, זה לא האבק שראינו פעם שהרפדים נהפכים אליו ואז הם הופכים לעשן? לא. כש... אתה יודע מה, גלגל religion, you religious MFR? אוקיי. religion. ובוא נראה... הדבר... בליינד GM רול משום מה, אז אין לי מושג מה... יופי, נהדר. אמרנו בגלל האינט... כן. ערן, תעשה לי קיק מהשרת. לעשות לך קיק מהשרת? אני לא יודע אם אני יכול, אתה לא נמצא פה. אוקיי, לא, זה עכשיו זה ניתק אותי, יופי. לא יכלתי להתחבר כי זה אמר לי שאני מקובב. רגע, אז לרגנר יש פרופישנסי ברליג'ן אבל מינוס אחד אינטליג'נס. מה? לא שמת את הזה שלך? לא, כי היינו צריכים להילחם, זוכר? וכשיש את המצב של הלחימה, ויש זמן חשיבה, יש זמן לשמור. לא מצליח להתרכז בתנאי לחץ. אז למיטב ידיעתך, כשהרפדים מתים, הופכים לאבק. שייץ. Very strange. טוב, אנחנו יודעים שזה ארפד? זה שאלה אחרת, כאילו אני חושב שהבנו שזה undead. האמת, זהו, זה עוד שאלה טובה. אנחנו לא באמת יודעים שזה ארפד. כן, אבל יש דברים שהם כאלו חלק מהפולקלור שאפשר לתת לכם שסביר להניח. זאת אומרת, הוא היה חיוור ו... שיט, שכחתי משהו, עשיתם לו רדיאנט דאמג', אז ראיתם שרדיאנט דאמג' משפיע עליו בצורה רצינית וכן, הוא פשוט עשה פוף לאבק כשחיסלתם אותו, סביר להניח שזה הרפד. הבנתי. וכמה זמן לוקח להרפד להפוך לעשן? כי בפעם הקודם זה היה די מיידי, אני חושב. אין לך מושג. אבל פעם הקודם זה היה מיידי, נכון? אני לא יודע להגיד לכם מה אתם זוכרים. שאני גלגל היסטורי? מישהו זוכר? מישהו רוצה להגיד בביטחון? או שאני אלתר? אני זוכר שכאילו כן, אחרי שעבור... אחרי ש... שיר... לדעתי השמידה, הוא הפך ישר לאבק וחזר לזה שלו. לא! מורדין עשה את זה. לא, הפך לעשן. הפך קודם כל לעשן... לא, מורדין סיים את הסופי. תקשיב, קודם כל הרגנו את הרפד, הוא נהפך לעשן, ואז העשן עבר למקום מסוים, לקבר שלו. נכון, ואז בקבר שלו הוא חזר, אני באמת הוא לא חזר להיות עדיין לזה. אבל כן. אחרי שהרגנו אותו. זהו, תודה אליו. זהו, זה היה מיידי, ועכשיו זה לא קורה. דמפיר מסכן. רגנר מוציא את המחרת. מוזר מאוד. אני כנראה יש סוגי הרפדים. הוא לא... אתה חושב שזה לא היה הצורה... מפותחת שלו? אתה מסכים איתי שהוא היה נראה קצת יותר חלש מהרגיל, אז אולי הוא... אולי הוא
ויתר על כמה ימים במכון כושר של הרפדים, אני לא יודע איך זה עובד אצלהם. לא, אני לא מסתובב איתם באותם החוגים. אולי זה תלוי מה היית לפני שהיית הרפד, אולי אם היית גמד או אלף או משהו אחר זה משנה. אם כך הוא, אני יכול להגיד לך בוודאות שהוא לא היה גמד. חזקים וחלשים. לא חשבתי שזה על פי הרפדים חזקים וחלשים. זהו, זה כנראה הרפד חזק או הרפד חלש. אוקיי, אבל אם יש הרפד חלש, כנראה הרפד חזק. אל תשכחו שהרפד הקודם היה גמד, זה דבר ראשון, ודבר שני הייתה לו רונה של מוות. אז מה זה בעצם אומר? ככל שהם אוספים יותר רונות, ככה הם אוספים יותר עוצמה? אולי זה מחזק אותו? או שרונות זה משהו של גמדים, של גמדים הרפדים. או שזה סתם יכול להיות כמו שיש להם דרגות בצבא. אבל אתה לא יכול לדעת את הקשר האמיתי. אתה לא יכול לדעת אם יש קשר אמיתי, יכול להיות שספציפית ההרפד הזה היה עם... זה נכון. בסדר, עוד נקודה למחשבה. אבל אם אנחנו רואים הרפד עם רונה, כנראה שזה הרפד שצריך להשקיע עליו יותר. בוא נסכים על זה. רגע, אברוס, זה כמו הספר של קוריות שכתב, שהבאת לי שכתוב שם כל הזמן את המילה קורלציה? כן, וטרנזיטיביות, ו... אוקיי, די עם הקשקושים של הקוסמים. צריכים להמשיך. קשקושי המתמטיקה. טוב, בואו נמשיך, אין טעם לבהות בערימת אבק הזה כל היום. יש לך דרך לברך את זה, או מים קדושים, או משהו כזה, כדי לדאוג שזה בטוח לא יחזור, או שאנחנו לא סומכים שזה הכל בסדר? תראו, אני יכולה לעשות פה סרמוני ולהכין מים קדושים, זה ייקח קצת זמן. אברוס, יש לך את הלחש הזה שמנקה דברים? לשיר יש, כן, תנסי אולי לנקות את האבק הזה. רק לי זה הכל נתקע? כן, לא תקוע לי. אולי? אוף. כל כך הרבה קנטריפס שלוקח לי מלא זמן למצוא משהו. Well, whose fault is that? רגע, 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 אדם שכתב את הסורסרס. כמה זה הרבה קנטריפים? זה לא כמות פסיכית, זה סך הכל... זה לא אתה, יואל. 9 בומים בתור אחד. רק 9, יואל. רק 9? בסדר. כשנגיע לארבעת לדבר. זהו, חדיס תגיד 12 או משהו כזה. לא הגזמתי בזה. אז שיר מטילה פרזדיטיישן? אוקיי. אלון, רן, זה עושה משהו? האם האבק מתנקה? כן, פרזדיטיישן. זהו, זאת שאלה מאוד מעניינת. האם פרזדיטיישן מעלים את הלכלוך, או שהוא מזיז אותו למקום אחר? אני חושב שזה תלוי בהחלטה של ה... שם, לא? אני לא יודע אם כתוב על זה. מה אתם חושבים? מעלים. לדעתי הוא היה מעלים, כי אם יש לך חדר עכשיו, אתה לא רוצה שזה יפחה למקפינה בחדר, אתה רוצה שזה יעלים, אז אני חושב שזה מעלים. זה משנה את המצב של מה שאתה משפיע עליו. זה מפרק את האטומים, זה מפרק את הקשרים הקובלנטיים. זה משנה תמונת מצב. זה דיסינגריט מאוד מאוד קטן, ועוצמה קטנה שמשקרה כאן לשלוט. מה שאני אומר, הדרך לא חשובה, אלא אתה מגיע מתוצאה התחלתית לתוצאה סופית, בלי לעבור את הדרך. בוא נגיד. כן, כזה. זה מתנקה. אני רואה את החרטה בעיניים של אלה. הטראומות. קשרים קובלנטיים, פונקציות מצב, מה אני עושה? אל תדאגי, דסטיני, את תדאג לי לשמוע את הקשקושי ממבו ג'מבו האלה. תתעלמי מהם כמוני ואת תהיי בסדר גמור. אתה לא מבין, רגע, אני ניסיתי לברוח מהקשקושים האלה. אז
כמו שאמרתי, אל תשימי לב, הדברים האלה פשוט עוברים לי מעל הראש. טוב, אני קצת יותר רפואה. אבל אתם יודעים שלי אין מושג מה זה אומר, זה רק כתוב בספרים שאברוס מביא לי. כן, בגלל זה אני אומר, עדיף יהיה לכולנו אם לא נתעמק בשטויות האלה בין נתבלבל לדעת. ובנימה זאת, שנמשיך... קנו של מורדין, בוא נמשיך. כן, שנמשיך? אני לא מצליח לזוז, מישהו מצליח לזוז כאן? אה, שיט, זה לא עבד כמו שצריך. זה כתב לי נור אקטיב דיים וזרק אותי. אני לא יודע, אני... אתם גם רואים את הגיים פוזד הזה באמצע עם השעון המחבב או שזה רק אני? למה יש לשפס ירוק מעל הראש? אני לא... פס ירוק, אני לא יודע, אולי איזה חיזיון. יכול להיות, זהו, אני סגרתי את התוכנה והתחלתי מחדש, אז יכול להיות שיש לכם צלים. או, מעולה. No active session found. עכשיו מצא לי. למה? זה עשה לי no active session, זה הוציא אותי ואמר שאין active session, ואז זה הצליח. אוקיי, זה שוב נתקע לי. מה קורה כאן עם... אני חושב שאני יודע מה הבעיה, אני אטפל בזה עוד רגע. אוקיי. באיזה יום תבטרו על פעם? לא, זה בגלל שעברנו גרסה גדולה, אז יש חבלי לידה. רגע, אז יואל, כשאתה, לא יודע, קונה מכונה חדשה ואתה צריך ללמוד להשתמש בה, אבל לוקח לך רגע, אז אתה מוותר על זה אחרי 5 דקות? להזכירך, אני עזבתי את D&D כי פאונדר התעלל בי מלא. אני אשמח לעזור לך אם אתה רוצה. לא אוהב את התוכנות האלה, פשוט. אני חושב שזה הרבה זמן התעסקות. במקום במשחק בקשיים טכניים. יש. אני קצת עם יואל במובן הזה, אני העדפתי את רול 20 פשוט כי הוא יותר קל לשימוש. אני חושב הרבה יותר קשה לשימוש, אבל בסדר. והוא בהחלט פחות יציב. יש דברים שהוא סופר מקל, אני לא אגיד שלא. פאונדרי יש דברים שזה ממש מקל. כל החישובים, לארגן מלא דמויות, לעשות זה, לשם, זה מקל בטירוף. אוקיי, תתחברו מחדש. אולי, אבל... איך להתמלט בתיאורים זה מאוד עוזר. מצד אחד. שני, אני שומע אתכם כמה וכמה מפגשים, ואני זורק מספר, אוקיי? 30% מהזמן זה בעיות טכניות. אני לא יודע אם זה 30%, כאילו, בדרך כלל... תלך תסתכל על הסרטונים שלכם. זה המון זמן התעסקות על תוכנה. אני לא מסכים, אבל בואו נמשיך. אוקיי. עכשיו זה רק איתן. אני מניח שאני הבנתי שאתם רוצים לרדת למטה לחדר הבא. כן. אוקיי, אז אני אניח שדסטיני ורגנר נמצאים שם ופותחים את הדלת. כן, אני ודסטיני הולכים... בוא נתת לנו תיאור בינתיים. בדיוק, זה מה שהתכוונתי. אז דסטיני ורגנר פותחים את הדלת, חדר... לא נורא רחב, די מאוד ארוך, הרצפה מכוסה בארונות על גבי ארונות קבורה. עד כדי כך שהיא נחשבת difficulty rain. וכן, סימנתי זה כ-difficulty rain, ייי. חלק מהם במצב יחסית סביר, חלק מהם נראה כאילו חלקים שבורים מהם, או אפילו התפוררו מגיל מבוגר. כמה בכל מיני מצבים, ואתם רואים בנקודות מסוימות פה פשוט ערימות של אבק. זה החדר שראיתי, איך קוראים לו? ברח לי השם כי עבר חודשיים, אבל איך קוראים לו? ערן, אני לא יודע אם זה היה מתכנן לקרות, אבל ראיתי את הדמויות של הערפדים ואז סימנתי אותם עם העכבר, הם הפכו לכתמים של דם. כן, הוא מעדכן את הייצוג שלהם, הם אמורים להיות כתמים של דם. הם אמורים להיות כתמים של אבק, אבל... לא, אבל הייתי אמור לראות שזה ערפדים? כן, לא בטוח, כי הייתי קוראים את הדמות ואז... כן, זה גושי אבק. אוקיי. טוב, מגניב. איך קוראים
קוראים לה? רגע, חבר'ה, איך קוראים לה לפייטר שהיה איתנו תקופה ארוכה? גמד. הייתנו גמד פייטר שהיה איתנו. אתה מדבר על הבחור המשוריין דרק? דירק? לא. בעצם אני לא הייתי שם. דירק זה לפני שנים. אפילו לא הייתי שם, אני לא יודע מי זה דירק. אני זוכר אותו. היה גמד. אני זוכר, אני זוכר אותו. כן, כן, נזכרתי. כן, היה לו שם של מכה כמו וואק או יא. אני לא מוצא את השם שלו. תקשיב, זה השם שלו. זה היה כל שם שנשמע כמו כשאומרים מכה בקומיקס. טראח, בום, טוואק. סניקט, סוויפ. וואט? טוואט, טוואט. טוואט. SWAD כן, SWAD כן, SWAD, בדיוק אוקיי, אני... רן, אני עולה על המטטה אני מסמן לדסטיני אז שנחקור את החדר אני רם, מזכיר לכם, ראיתי פה את SWAD אז כאילו לפני כמה ימים אני לא יודע כמה זה רלוונטי, אבל... אנחנו נפקח עין לקראתו אז אני מחכה שדסטין תעלה על המטטה ואז אני קצת עולה כדי שנהיה מעל הארונות קבועה בזמן שאנחנו מתקדמים לחדר אם יש פה ערפדים אז תשכחו שהוא גם יכול להפוך לאחד ואז אולי צריך לחסל אותו אוקיי בשביל זה יש לנו את דסטיני היא הוומפייר דטקטור שלנו אני מגיע באחד לכאן להסתכל, לבחון את האבק הזה או לראות אני לא יכול לזוז, איך מזז? תשתמש ברגליים שלך עבורס אבל אני... הגיים פוז לא, הוא לא הוא לא לא, it's not אוקיי אני מתקרב להרימת אבק ואני מנסה לבחון אותה עד כמה טריה או חדשה היא נראית לי איך אתה בודק טריות של אבק? תואם אותו, אתה יודע, בודק את ה... עד כמה הוא... אתה יודע, אתה בודק עד כמה הוא גושי, אם הוא הצטבר, אם הוא לא הצטבר. אין אמת וור פור מורדינג ספירט, סייק. אני... אני מדגים לכם רגע איך אתם מודדים. אתם לוקחים את האצבע, מעבירים אותה. רואים כמה זה היה. שמים על הנשם. לא! ואז מסטיפים, שורה טובה, אתה כזה יהיה. אז הם מוצאים מיקרוסקופ, שלום, פול סייז, והוא מתחיל לבחון את האבק. אתם מחפשים את הגלי הרוח על האבק. שנייה, ואחרי זה לזה אתה עושה לזה תיארוך פתות פחמן. תגלגל סרווייבל בחיסרון. אוקיי. אני מאמין שהשטפה של האבק לא עובדת. אולי זה כן, אנחנו נראה. חיסרון זה אלט. לא, זה היה קיפ היי, זה היה אמור להיות קיפ לו, אבל... כן. אז תוריד לזה 3, זה... עדיין לא רע יחסית, זה 14. זה 14. שנייה. אז... כן, מכיוון ש... זהו, אברוס יכול לעדכן אותך בזה שהוא, במה שהוא ראה, ואתם גם יודעים שסוואד עובד עם פטיש, אז הדאסט ספלאטר מתאים באמת כאילו מישהו פוצץ אותם עם פטיש, ואפשר לראות באמת קצת סימני תנועה ושקיעה של האבק שעל הקיר, אבל לא הרבה, אתה מעריך כמה ימים. הוא השאיר את תביעות הפטיש שלו כאן בכל מקום. עכשיו אני לא יכול להפסיק לחשוב על זה, זה השם שלו נשמע כמו... זה שמה? הבנתם? השם שלו נשמע כאילו זה קומיק שמישהו עושה... שמעו... עם כל הכבוד, אני לא קבעתי את השם הזה. שמעו, לגמדים אין תביעות רגליים, יש להם תביעות פטיש. והתביעות פטיש שלו כאן הם בכל מקום. אין להם תביעות רגליים, מרחפים באוויר, כן, זה לא... נסתכל על המטטה ששנינו כרגע יושבים עליו. יש לכל? תגיד, נראה לך יש פה משהו מעניין בתוך הארונות ביניהן, מתחת? אני אעשה... אני חושב שאני עדיין עם הדיטקט, אני לא בטוח, אבל אני חושב שעדיין כן. אם
לא, אני אתחכה עשר דקות בטיל דיטקט. סודי? אולי משהו סודי? אוקיי. אם אתה מחכה עשר דקות, אז אני אטיל גם את הריצ'ואל שלי. שזה? רגע, תן לי רגע לעשות בדיקה, אתה רוצה, אתה יכול להטיל בינתיים, אני אעשה את ה-Investigate. אוקיי. Detect poison and disease. אוקיי, אתם לא צריכים להניח את הטמפלייט בשביל זה. I don't know, זה הציע לי, אז אמרתי יאללה, אני לא רואה. אז כל הדיטקטים האלו, אל תטרחו. אלא אם כן אני אומר ספציפית. מגלים הכל בקיצור, סורכים את הכל, רעל, קסם, כל דבר. כן, שים שקה, רעל, קסם, תרמית. תרמית? אנחנו לא ב... נגמר האור. לא, אני חידשתי את הכפתור כי לא ראיתי אותו פולט את זה יפה. אוקיי, כן, תעיף את זה. אוקיי, אז אני חושב שזה קורה ככה. אברוס מתחיל בלחפש. כן. אברוס שם לב די מהר לארון אחד שנראה לו שונה. איך הוא נראה שונה? כן. מה מושך לאברוס את העין שם? זה פאקינג נאט 20 באינבסטיגיישן. הארון כאילו שוכב, אבל זה כאילו יש מרחב מסביבו, כאילו משהו כזה קצת יותר חופשי מהאחרים. כן. ובארון עצמו, ומה על הארון תופס לאברוס? סרטוטים, זה כאילו... הארונות הם כאילו בדרך כלל, כאילו רובם, אני מתאר לעצמי, הם כאילו יותר ארונות פשוטים. והארון הזה כאילו מנסה להיראות פשוט. הוא מסוטט יפה מדי. אוקיי, הוא לא באיכות משמעותית גבוה יותר, אבל בעוד באמת אפשר לראות שכל שאר הארונות, סוג של זרוקים לפה ולשם, איך שהיה למישהו נוח להניף אותם באותו הרגע, הארון הזה באמת נראה כאילו, יש מבחינתו קצת, מסביבו קצת יותר מקום, כאילו הוא יותר נועד להיות נגיש, ואכן נראה כאילו התייחסו עליו יותר, זאת אומרת, לא דרכו עליו ככה סתם, כשאנשים עוברים פה. אתה ניגש אליו, אני חושב שאתה קולט את זה אחרי דקה או שתיים, אתה ניגש אליו ואתה פותח אותו, ובפנים על מה שנראה כמו ערימת אבק או אפר ובגדים ישנים, יש מוט כסף, שנראה כאילו רק עכשיו יצא מ... איך אומרים כשהם מכינים משהו ממתכת? יואל. הוא מבריא, כאילו מלוטש. כן, הוא רק עכשיו יצא מליטוש מוט של כסף בערך בגובה של, בערך באורך של מטר, כשבצד אחד יש לו משהו שנראה כמו ראש של מפתח מסיבי כזה, עם כמה שיניים, והוא באמת נראה כאילו, אתה יכול להניח את זה והמוט יוכל לעמוד על זה, ולצד השני יש שפיץ קטן שיוצא ועליו יש מה שנראה כמו תבנית מאוד פשוטה ודקה ופלימזי של מפתח, כאילו זה רק נועד להיות כזה סטנסל שאתה, כדי לצייר מפתח על דברים. אוקיי. ערן, הדבר הזה נראה תואם לחדר שראינו מקודם, לדלת שראינו מקודם שהיה צריך מפתח ולא היה לנו. הוא לא עונה. אני מעלה את השערה הזאת. זה בוודאי פותח את הדלת שנתקלנו בה קודם. היה נורא נוח. טוב. מלכודת, אני אחפש מלכודות. איפה אתה מחפש מלכודות? איך אני מחפש מלכודות? איפה אתה מחפש מלכודות? בארון. תוך הארון. אתה עדיין לא נגעת בכלום. לא, לא הרמתי את זה עדיין. גלגל אינבסטיגיישן. עושים
זה כאילו ראייה, אז אני חושב שאני, אז אני יכול להטיל את זה ביתרון בגלל המשקף. אוקיי. זה לא היה יתרון, למה זה לא יתרון? זה לא אלט? כן, זה אלט. לחצת אלט? בעצם לא. נראה לי הריטשול שלי זה צריך לשמור קונסנטריישן. גיידן? כן, אתה צריך קונסנטריישן. בסדר, 19. תן לי רגע. אוקיי. שום דבר פה לא משך את תשומת לב שלך בתור סכנה מיידית. אתה מרים את המטה, אני חושב שאתה אפילו מעביר אותו יד כדי לנקות את היד השנייה מהאבק והאפר, ויש לך אותו ביד? גיר! איזה ריח יש לכסף, איזה ריח יש לכסף, אני חושב ש... היא בוחרת ריח. אתה עוד פעם מתחיל למשקות הגזעוניות שלך? שיר בוחרת למות כסף ריח אורנים. אני חושב שבתור בני אדם אין לכם חוש ריח מספיק מפותח בשביל להריח כסף, ואני לא חושב שמישהו מכם יודע או מכיר יצור שיש לו, שמסוגל להריח כסף. לא הבנת, היא בוחרת את הריח של הכסף. אוקיי. בוחרת ריח אורנים למות כסף. טוב. אני פשוט אכתוב, ערן, לכתוב, איך קורה, איזה מספר חדר זה? 13B. אז שיר הופכת את המטה שלך להיות עם ריח של to have that new car smell, ואותי אישית זה מחלי. אתם רוצים שאני אלך עכשיו כבר לדלת, או שנמשיך כאן? אני אומר, אם אנחנו כבר מול הדלת, בואו נראה לפחות מה יש כאן. שור, בוא נמשיך. שור. הרגע, תפילה. כן. החדר הזה בגובה של 20 פיט, ויש עמודים שמחזיקים את התקרה. חוץ מזה, הדבר היחידי שאתם שמים לב פה זה קורי הכביש, בעיקר סביב העמודים והפינה. הפינות. אוקיי, ברגע שאנחנו עוברים את החדר אז אני אעזור לך לרדת מהמטאטה ואמשיך. אני מעדיף לא להיות על זה יותר זמן ממה שצריך. אוקיי, אז לאן אתה רוצה לרוץ לשם, לדלת הזאת? רגע, שנייה, יש פה... כאילו המרחק לחדר לא נסגר, אז אני תוהה אם יש בצד הזה מימין משהו... גלגל אינבסטיגיישן. תן לי רגע. מוזר, גם לי זה לא עושה זה. אני גם ניסיתי אלט. יכול להיות שיש בעיה בנושא הזה, תמשיך. 28. אתה לא מוצא שום סימן ל... ל... כן, לדלתות סודיות. אוקיי, שנמשיך מכאן, אם אנחנו כבר כאן. אז למעלה, למטה או... פה למעלה, פה אנחנו יודעים. דלת אנחנו יודעים. אתה רוצה את הדלת הזאת. אוקיי, כאן נראה לי היינו. סגרתם את הדלת? לא היינו כאן? לא יודע, אני לא מזהה את זה. יכול להיות שלא היינו כאן. לא, היינו... כאילו מתקדמים, לאט אבל מתקדמים. כן, אפשר. טוב, אז הדלת למטה זה הכיוון השני בחזרה. החלט שאפשר ללכת לדלת. אני אביא לך את עזרא כי נראה לי ששכחת אותו. אוי כן. סם גם לא כאן, אבל אני מניח שאתה פשוט ישתגר אוטומטית. כן, פשוט לדסטיני עזרא משנה כי הוא היחידי פה שדי רואה הכל. אוקיי,
כן, זה סוג של היכל מוזר עם קירות מוזרים באמצע הדרך. יש דלת בצד התחתון, בצד הדרומי של, של המקום הזה. יש השן גם משמאל. אתה לא רואה את זה. יא, מטה גיימר. אני לא מבין למה זה נראה ככה, זה לא אמור לראות ככה. אני אומר את זה לערן, אני לא אומר את זה כשחקן. שקרן. אוקיי, אז רגע, לדלת עם השן, כן. בשן היה את זה. דלת פה למטה, מה זה השן? אין השן. אה, נכון. אז רגע. טוב, אני לא יודע איך לכוון אותו שלא תראו את זה. כן! זה אכן חדר מעניין. התקרה של החדר הזאת, של החדר הזה נמצאת ב-30 פיט. חוץ מזה, יש קשת אבן גדולה שקועה לתוך הקיר הדרומי. הקשת עצמה נראית כאילו היא מקושטת עם עורקי זהב שמציירים תמונות של דרקונים במעוף. על הקיר מעל הקשת כתובות מילים בדרקונית, שאם אני אוכל רגע לפתוח את זה, וזה מה שכתוב שם. חוץ מזה יש מה שנראה כמו drinking fountains, הברזיות של המבוך, בצד מערב ומזרח. כל ברז נראה כמו דרקון ברונזה שרוכן על איזשהו מדף קטן ויורק מים אל תוך הדבר הזה. כן. 16. מה כתוב שם? מישהו מזהה? רק דרקון יכול לפתוח את השער. רק דרקון יכול לפתוח את השער. למישהו כאן יש דרקון במקרה? יש לי טופס עם שם ממש ממש דומה מהשד אופן. אוקיי, השאלה היא מה מוגדר דרקון? תראה, עוד... יש קסמים שיכולים להפוך אותך לדרקון. אבל השער הזה נראה לי מוכר, אני די בטוח שכבר נתקלנו בו, אני צריך להיזכר איפה. תנו לי לנסות משהו, אני אגש לשער, אני אשים את היד על הקשת, ואני אגיד דרקון. קורה משהו? לא. איך אומרים דרקון בדרקונית? מה, זה אותו דבר, זה יכול להיות אותו דבר כמו say friend and enter. אני לא מבין, מי חשב שזה רן טוב? זה מטופש. כן, אבל שהקוד כדי להיכנס כתוב על ה... אבל זה מה שאני אומר, בגלל זה זה מטופש, אנשים לא מבינים את זה, זה נמצא מתחת לאף. אני לא מבין מה אתם מתלוננים. מלון? מלון. או בננה? רגע, רגע. מהנקודת מבט של המצלמה אנחנו פחות או מסתכלים כשאנחנו רואים את רק הקצוות של הקשת משני הצדדים של היכולת תפיסה שלה. אנחנו רואים את רגנר פשוט מגיע ומניח יד מעבר לה, מסתכל ישירות למצלמה, ואז מעבר לכתף שלו אנחנו רואים את טסטני ואברוס פשוט ככה מסתכלים כזה, כששיר הולכת ויוצאת מהפריים מצד ימין שלו. ו... אז אנחנו עוקבים אחרי זה שאנחנו רואים את שיר ניגשת למזרקה, פשוט המים האלה כל כך טריים שזה אולי קצת גורם לך לבכות. הוא גם כזה, ואז מתחיל. תדע, הרסת את המים לכולנו, תודה. יש עוד אחת. קיצר, ערן, שחקנים לא יודעים לפתור תעלומות. שיר, איך אומרים דרקון? אם אנחנו מדברים על זה, אז הגישה שלי לתעלומות כאלו,
זה תכלס גישה שאני למדתי מ-Uncharted, שזאת תדעתי זו גישה נהדרת, שהפאזל אמור להיות בלתי פתיר לחלוטין, אין לך שום סיכוי, אלא אם כן יש לך את הצ'יט קוד, את הרמז, את ההוראות המיוחדות. וגם אז, אתה צריך לחשוב קצת. אוקיי. שיר, איך אומרים דרקון ודרקונית? זה לא נשמע מאוד דרקוני, אבל אני אנסה. אבורוס, תגיד לך איך אומרים את זה. אוקיי, איך אומרים את זה? רגע, אומרים את זה ככה. אוקיי, שנייה, לא נהיה כדי לבטאים את זה. אונטס. אוקיי, זה עכשיו קנון. דרקון ודרקונית זה אונטס. אוקיי, אז אני שם את היד על הדלת ואני אומר אונטס. אחרי פשוט רגע קטן, רגע קצר שאתה עומד שם, דרך אגב, מי זה אדום ועדיין מסמן את כולם? זה שחר. ברגע שאתה עומד שם, שני דרקונים בערך בגובה קצה הראש שלך, בצדדים של הקשת, אתה רואה, פוקחים את העיניים, ופשוט קרן שהיא כמו קון שטוח, יוצאת מעיניים של כל אחד מהם, שיוצאת מכל אחד מהם, וכזה, אתה כולכם רואים את זה, את שתי הקרניים האלו כאלו, עוברים על רגנר, והעיניים נסגרות. אתה לא דרקון, רגנר. אוקיי. דרקון עם היכולות שלי. האמת ש... רגע. יש קסם כזה. כן, דרגון ספירט, אבל אני חושב שזה רמה 7. זה היי לבל ספל. אם אני זוכר, נכון. לא, לא זה. אם רק היו מקשיבים ליואל ולוקחים פסאי דרגון ולא אימפ. פסודו דרגון. ו... אפשר לצוח רק עם אימפ. סמון דרקוניק ספירט זה דרגה 5. אברוס, קאסט את. כנראה שאין לו את זה, אבל... אנחנו נקנה לו מגילה, אנחנו נקנה לו מגילה. שיר, עד שתית מהמים, אולי תנסי את. ושיר כזה שואל את אברוס, איך אומרים אני דרקון, תפתחו בדרקונית? גם כששיר מתקרבת, העיניים נפקחות שוב, כזה... ונסגרות שוב. אני לא חושב שזה... אני יותר מדי צללים בסלסטיאל כדי שזה יפעל לי. סמיק דרקון אקספירט, רמה 5, וזה צריך... an object with an image of a dragon. ששווה 500 גולד. אוקיי, זה מאוד פשוט. אתה לוקח פיסת אבן, אומר, רגנר, פסה לי בבקשה דרקון, ויש לך אימג' אוף הדרקון. תשלוב לי 500 גולד. אתה אומר לו 500 מטבעות זהב, ואתה אומר לי, פסל מהם דרקון. כמה המזרקה היפה פה? אתה יכול להשתמש בה? אולי, כמה המזרקה הזאת שומע? רגע, האם ראשי הברונזה נתיקים? ערן. מה אתה מנסה לעשות? מה שהיא מנסה לעשות? השיר מנסה לראות אם ראשי הברונזה מתנתקים, אם מנסה למשוך אותם. גלגל אתלטיקס. אהה, אין סקיל ששיר טובה יותר ממנו. שלוש. וואו. אז אני חושב שזה דווקא אנחנו רואים את זה מנקודת מבט של דסטיני, שככה מסתכלת על שיר, תופסת את הדרקון, שעדיין משיך לשפוך מים לתוך האגן הזה, וכזה... וכזה... וזה לא זז. אני אגיד לכם מה, אני חושב שזה קומה 15 הדבר. כן, מצאתי שער צפוני לקומה 15. זה מוביל לקומה 15. שער צפוני. כי רשום לאלון בפתקים. רק דרקון יכול לפתוח את השער.
אוקיי, אז זה מקום שכבר היינו בו בכל מקרה. כן, אבל זה טוב שאנחנו יודעים איך להגיע לקומה 15. אז רגע, אני ארשום לעצמי קומה 15. אוקיי, ארשום גם להמפה. בואו נחזור, אנחנו סתם... כן, כן, בואו נחזור. רגנר, לא רוצה להיכנס... הנה, בואו נעקוב אחרי רגנר, קדימה, רגנר. Follow me, follow me. And I will lead you to the promised land. אני רק מבקש שאני עם פינג ממש גבוה, אז לוקח לי הרבה זמן. כן, כן, אני יודע שהרשעת איתי את הכל בסדר גמור. אתה זה שהולך פה חינת רגנר. היי, לא צריך לעבוד אישיות, איך תניח חוץ מזה עם המטטה אני יותר מהיר מרובכם? לא צריך לעבוד אישיות, אלא אם כן זה נגד שיר או מגיע ממני. זה מה שאתה אומר. לא, גם זה לא. גם זה לא. רק לי מותר ברמה עקרונית, אבל כן, האמת שכן, זה בדיוק מה שאני אומר. אוקיי, follow me, follow me, לא להתפזר. אתה הולך מהר מדי. אולי אני פשוט... איך לא בכושר? אולי אני פשוט אכבה את הטמפלייט שאתם לא אמורים לראות. אוקיי. הנה. אוקיי, מה מתחבא מאחורי דלת מספר אחת? תמתין רגע שם. הספקתי לעשות את זה לפני. I'm glad you're happy. אוקיי, בוא נכניס רגע את רגנר כדי שהוא יוכל לראות מה קורה פה. אוקיי, החדר הזה חשוך. מה שאתם רואים, המסדרונות יש בכל כמה מטרים על מדי קיר יש לפיד שהוא נראה כאילו עשוי כנראה מאיזשהו דארקווד כזה או אחר, ואפשר באמת לראות שהציפוי שבוער הוא איזשהו נוזל צמיג שחור שהדביקו עליו, והלפידים בוערים באור סגול. וכשאתה נכנס לפה, אז אתה רואה כלים ותיבות וחוויות של החומר הזה, פחות או כל מה שצריך בשביל להכין את הלפידים האלה. תבניות, פשוט לפידים שנראים כאילו עם בור... אתה מכיר את ה... אני שחק את המיינקראפט, מכיר את הלפיד שבוער מתחת למים? אז כזה רק סגול. הבנתי. אוקיי, אני רק אזכיר לך שעדיין יש לי את ה-Detect Poison and Disease Pile. אז מבחינתך התוכן של החוויות. או מה, הוא פויזן או שהוא דיסיס, או שזה לא אומר לי מה זה, רק אומר לי שזה או זה או זה. בוא נראה מה כתוב על זה בדיוק. שאלה טובה, אם זה אומר לך... You can sense the presence of location of poison, poisonous creatures and diseases within 30 feet. You also identify the kind of poison, poisonous creature or disease in each case. כן, הדבר הזה יעשה לך קלקול קיבה נוראי. זה פחות או יותר צריך להיות, אם היית חושב על זה, היית שם על זה כתובת של נא לא להסניף את הפלסטיק. אם זה צריך להגיד משהו זה רע, אבל זה לא לגמרי רע, זה יותר חומר לא טוב. אל תאכל את זה. חומר מסוכן, בקיצור. יש פה משהו נוסף חוץ מהחומר הזה, רן, או שאנחנו יכולים, כאילו, זה באמת ארגזים עם דברים שאנחנו יכולים לחפש? כלים, חתיכות עץ, גם, נו, רצועות בד, חביות וקנקנים מלאים בחומר השחור הזה, ומקום לעבוד. החומר השחור הזה הוא נמצא בחביות אטומות כאלה? כן, למה? כן? אולי ניקח אותו איתנו. אתה נס... זה אומר שיכול להיות יעיל, אני חושב. אתה רוצה לקחת אחד? כן, אני מסתכל מחשב, הייתי לוקח. אבל פה יש לנו אינקמברנס. הייתי זורק הכל על הספינה, הספינה שלה הייתה מפוצצת. אני מציע שניקח איזשהו קאד אחד שאני אוכל לבדוק את החומר הזה, הוא נראה לי
יכול להיות מעניין למחקר עתידי. אולי יוכל לעזור לנו. אני אחקור את המקום בשביל להביא סודי. שוב. צים, אני יכולה לוודא שלא יישאר שום דבר מהחומר הזה במקום. לא, למה שנרצה זה? רגע, מה זה האינבסטיגיישן הזה? לחפש האם יש פה תאים סודיים לא, אתה לא מוצא שום דבר מנגנון נראה לעין. אני לא רואה פה. זה חדר שלא שווה לנו לנוח בו, אמת. שור, אז נוסיף קד אחד כזה לפורטבול הול. מה אני עושה? קד זפת מקומה 18 זה? קומה 18 וקד עם אוכל. איזה חדר זה? חדר 14, מי מרים את הדבר הזה? הפורטבול הול. ערן, זה קד זפת מקומה 18, חדר מה? 14, רק... זה לא זפת, זה משהו אחר נראה. זה אוכל מקולקל, לא? אתם יכולים להגיד לכל הזה זפת. אבל כן, מי שמרים את זה, זה כבד. זה... מה יש לך? זהו, זה בערך לקד כזה, לקד כזה זה בערך איזה 20 קילו. אוקיי, טוב, לפורטבול הול. וופ. אני די בטוח שהגמן מרים את זה יחסית בקלות, הוא שריון כבד. כן, אבל אני, אם אפשר לשים בפורטבול הול. Just saying. אתה יכול להרים את זה. זה כן. Just saying. זה אני מרים ביד אחת. איפה מידנייט? למה? החזקה והעוצמתית. אני זוכר איך היא ניצחה את אבריל החזקה והורדת ידה. כן, זה הצנה שלא נשכח בחיים. עדיין בטוח שהיא בעצם הרבה יותר חזקה ממה שהיא מראה ביום יום מדי. אוקיי, תמתינו רגע, אני צריך לוודא משהו. איך עושים בוקי? אוקיי. כן, זאת השאלה הכי חשובה. Fireball on your goo. Close the door. אוקיי, אתם פותחים את הדלת לחדר המוזר הזה. כבר מכאן אתם יכולים לראות שהוא כמו מסדרון, רק עם כזה גומחות בו. גם פה הערפל הוא לא סתם, הוא לא רק על הרצפה, הוא מכסה, ממלא את כל החדר, וגם פה הוא באמת מסתיר קצת כמו ערפל ולא נשפך החוצה. התקרה אתם כן יכולים להעריך בגובה של 30 פיט, ויש תומכים מעץ שמחזיקים אותה. וזה מה שאתם יכולים לשים לב מכאן. אנחנו ערן, אנחנו מגדירים שאנחנו מתקדמים ביחד, בסדר? אוקיי. אוקיי, אז אם משהו קורה, אתה תדע שאנחנו אמורים להיות ביחד במבנה... אוקיי, אז בואו נעצור רגע פה. כי בקצה של החדר שאתם מתחילים לקלוט עם הראיית חושך שלכם, יש ערימה של מה שנראה כמו אבנים והריסות, הריסות מאבן, וזה כל מה שאתם יכולים להעריך מזה כרגע. Okay. ושיר עברה את הדרך, את חצי החדר, אז זה מה שקורה. ההגדרה הייתה זה שהסדר זה שיר מאחורי הדסים, מאחורי אבורוס ולידה רגנר, זה בסדר. ויוצא לנו את זה. אוקיי. איזה פיצוץ חטפנו. כן. אתם הולכים, אתם הולכים, ואז שיר פשוט עוצרת. The fog overwhelms you. את לשנייה לא רואה כלום. עד שהוא מתפזר קצת ואת רואה שלד. שלד עומד, לבוש בשריון קל, ויש, והעיניים שלו נוצץ, ה-eye sockets שלו נוצצים באור אדום.
סליחה, הוא לא עומד, הוא יושב על כס מאבן ומסתכל לכיוון שלך ישירות אלייך ואומר, האם זאת המורשת של ונרק מונסטר? מלך הצל נידון למלוך על ההיכלים חסרי הירח האלו, לגרש מתנגשים, קוסמים מטורפים ורוחות של המתים העתיקים. האם זה כל מה ששאר יש להציע? כבר היה לי מספיק מאפלה ואובדן, חברי הוותיק. ואז פשוט נעלם בתוך הרפל ואת חוזרת לבה שאת נמצאת. חברים, אני חושבת שיש פה שלד אנטילוק אינטליגנטי. אני חושבת שיש פה לא טוב. נכון. אבל זה היה נראה, אבל אני חושבת שזה פעם היה כס מלכות, אז אולי יש פה משהו מעניין. וכשאתם מתקרבים לרמת ההריסות האלו, אתם יכולים לראות שהערפל באזור הזה קצת מסתובב בעדינות סביבם. ערן, אני יכול להסתכל על ורגע, וכשאתם מתקרבים, ופחות רק כשאתם עולים על הבמה הקטנה הזאת, מתוך ההריסות האלו יוצא דרקון. נראה כאילו עשוי מערפל וחשיכה, וויספים של חשיכה פשוט נפלטים ממנו. הוא פוער את הפה שלו ושואג לכיוונכם. אני רוצה שכולם תגלגלו wisdom save. Oh no, not wisdom save. 아하, יש לי בזה proficiency, בוא נראה את אותי נכשל שוב. לא, וואי, לא נכשלתי בזה. ואפילו שכחתי את הבונוס של דסטיני. גם אני שכחתי את... לא, שכחתי את הבונוס של... גם אני שכחתי את הבונוס של דסטיני. כולנו שכחנו את הבונוס של דסטיני. We are very wise. אז, כן. הוא לא מצליח... אתם, you are grizzled veterans, הדבר הזה לא מפחיד אתכם, אפילו גורם לכם לקפוץ ואתם קולטים מהר שזאת אשליה. היה כזה בחדר הקודם עם הערפל, אתם זוכרים? כן. ערן? כן. אני רוצה להסתכל על האבנים ולראות אם הם באמת היו כס מלכות או שהם היו משהו אחר. אני מזכיר לך שאני גמד, ארכיאולוג. ומאוד מאוד... וסטון מייסן, אם אני זוכר נכון. באופן עקרוני כן, יש לי גם... כן. סטון מייסן. אז גלגל את הסטון מייסנרי שלך עם אינטליגנציה. אוקיי, אני חושב שזה נעלם. מה? באינבנטור שלך יש... למטה יש טולס? ולא שמת לך... ואין לך סטון מייסנרי טול. אז פשוט תגלגל את האינטליגנציה שלך, נוסיף לזה 4. רגע, אז זה בלי פרופישנסי? לא, זה עם. אז האינטליגנציה זה בלי פרופישנסי. לא, אבל יוסיף 4. יוסיף 4. נוסיף לתוצאה 4. שחר, תלחץ על סמל של הקביעה שעושה מחשבון, תלחץ אינטליג'נס. לא, הכל פרופישנסי. אינטליג'נס, אביליטי צ'ק, נכון? כן, לפי הערתך, אנחנו ככה רואים את רגנר מסתכל על זה וקצת ככה המשוואות הארכיטקטוניות מסתובבות לסביב הפרצוף, ואנחנו רואים מין אשליה תצוגה תלת מדית כזאת של האבנים כזה עולות, חוזרות למקום ובונות מזה כס מאבן. האם הדבר הזה מג'יקל? זאת שאלה מעניינת. אני חושב שכן. אני חושב שהוא נחשב. לא, הוא לא. It is not... I don't think it is. תן לי רגע לוודא, אני בטח מתייחסים לזה בצורה מוזרה.
בלה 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 בלה. הוא ארכיאולוג גמד, נפח וסטט. הוא גמד אשכולות. לא, הדיטקט מג'יק שלך לא קולט, למעט, החדר הזה הוא כולו קונג'וריישן. זה הדבר היחיד שאתה קולט. בין האבנים וזהו. ורן תגידי משהו מאלה עוזר לי להבין האם המקום הזה נראה שיש בו איזושהי דלת מוכבט או משהו ידית או משהו כזה שפתח מעבר. לא, אתה לא מקבל יותר ממה שכבר שאלת בהתחלה. פיין. I don't need to anyway. חוקרים, כן, דלתות סודיות או קמפרטמנט סודי. מי עושה מה? נחקור קמפרטמנט. אז הקירות פה נראים יציבים וחזקים ואחידים, שום מנגנון סודי לא קופץ עליך, וכשרגנר ושיר כזה קצת מנסים להזיז את האבנים, אתם מגלים מהר מאוד מה שנראה כמו לפחות חולצת שריון ממתכת כסופה ומנצנצת. Is it magical over us? No, it is not. אתה לא מרים את זה, אתה לא בוחן את זה מגן להסתכל. אתה מרים את זה, וזה הרבה יותר קל ממה שהיית חושב שזה צריך להיות. או שאני יותר חזק ממה שהיית חושב, אפילו אני. אני מבין מה זה? מה זה עשוי? זה מיתרל. אוקיי. It's a mithril chain shirt. It's mithril, it's of my people. לא, mithril זה... זה עבודה אלפית בדרך כלל. זה אלפים בעצם, נכון, השני זה שלי. זה שלך, שלא אלפים המפונפנים. תסתכל. אבל רגע, ההיכלות שאתה מגיע מהם קוראים שם mithril. כן, אבל... אבל זה נראה... כן. אבל זה נראה כמו עבודה אלפית. זאת אומרת, מיתרל, כן, מיתרל, בדרך כלל גמדים קוראים אותו, גם אתם יכולים לדעת מאבריל, ממה שהיא סיפרה לכם למשפחה שלה, ששבט מלרקין הקים פה את המקום שלו כי היה פה מחצבי מיתרל, הם פשוט קראו אותם וכבר אין. ובמיתרל הול עדיין יש, אבל עבודות כאלו האלפים עושים. גמדים, גמדים פשוט קוראים אותם. זה נראה כמו עבודה אלפית. תבחן את זה ואני מוסר את זה לאלף. זה נראה כמו... עושה פה זה בינתיים לבור. נו, בשאדופל אני לא חושב שמה שיש מיתרל הוא נפוץ. גם המטיריאל פליין הוא לא כזה נפוץ, אבל... אני מתאר לעצמי שיש, זה פשוט כזה... אברוס הוא וויזארד, זה קצת פחות ה... כן, אבל זה יותר... יצירות כאלו זה יותר התעסקות של ההי-אלפס. הסאן-אלפס, המון-אלפס. דסטיני זה שימושי לך? אלא פה? היא לא כאן. טוב, כשהיא תחזור אני אשאל אותה. טוב, זרוק את זה לבור, ואז נשאל את דסטיני אחר כך. שור, לתוך הבור. You have one mithril shirt. האם יש כאן משהו נוסף בין האבנים, או ש-that was it? מיתרל צ'יין שירט? כן. הנה היא. כן, אני כתבתי את זה בבור, כתבתי לך. לא, סליחה, אוקיי, אוקיי, טעות שלי. זה כן קסום, זה אומר, זה מציג לך כ-transmutation. אז תרשמו שזה הצ'יין שירט מחדר 15. אתם רוצים... וכמובן ששכחתי את הדבר החשוב, שברגע שאתה ככה מרים את זה, כל זה נגיד היה בכמה שניות, אתה מרים את זה ובא להגיש את זה לאברוס, ומתוך החשיכה, מתוך הערפל, שני החבר'ה האלה מתגשמים, and everyone roll initiative.
פלור 18, נכון? אני לא מתבלבל. כן. זה לא פלורנטין, פלורנטין זה מיכם? פלורנטין. כן, אנחנו בפלורנטין. אתה היית אמור להפעיל קרב. הנה, הוא אומר, there is no active combat encounter. עכשיו נראה לי יותר לי. Roll NPCs. למה הוא לא... למה עושה לי בעיות? למה הוא גם לי לא גלגל? הנה הייתי עטיף. פשוט תלחץ על הקובייה למעלה. אתם באמת לא אמורים, איך שאני מתנהל, אתם לא אמורים ללחוץ על האינישטיב בדף דמות או בטוקן האד שלכם. פשוט תלחץ על הקובייה בקרוסלה. הנה זה עבד. אברוס מגיב ראשון. איזה חדר זה? זה חדר 15. אני כתבתי את זה כבר בקובץ של הבור. סבבה, לא, אני רושם את זה לעצמי כדי שזה גם יהיה לי כזה תזכורת מולי. סבבה. אוקיי. ערן, נתקענו כבר בשדו אסאסינס או שדו דימונס? מה זה היה? נתקעתם בשדו, לא יודע. נתקענו בשדו דימונס. לא משנה כבר, עזוב, לא רלוונטי. יאללה, אברוס. טוב, אז נתקל על אחד מהם ואני... מפלרטט. מיינד. זהו, שעכשיו גיליתי, תמתין רגע, שגם זה הלך לאיבוד, משום מה. שקט יואל. אני מתואם מתי אברוס השתדרג ללחש המחוזק מיינד גולד. מיינד גולד? מה? תחק רולפליי בתור ברד כמו שצריך ותתחיל לנסות לעשות סדיוס לאנמי. מה? למה? ברד עכשיו. זה מה שברדים עושים. לא. כן. לא. אתה בטוח שכן. לא. תחק כבר ברדים. ברדים לא עושים את זה. לא יודע, אז הברדים השתנו מאוד ב-20 שנה. אוקיי, אני צריך שאתם תהיו Shadow Assassin. תודה. אוקיי, now we can play. 10 psychic. החברה האלה... לא, psychic פועל עליהם כרגיל. Intelligent save. Right, they need to intelligent save. What? How the hell did you... What? יש להם... אוקיי. יש להם פלוס 5 לאינטליגנציה, חברים. Yeah, well. אוקיי, ובליידסונג. ובליידסונג. למה ה-IC שלי הוא 17? לא יודע. כאילו זה לא מוסיף לי את ה-Staff of Defense ואת ה-Bracer of Defense. אתה טיונד? בעייתי. טוב, אתה סיימת את אורך אבל? כן. צריך עוד טוב. אז רע, אם יש מישהו לפניי? שנייה. אני צריך אותי מייסי של 25 כאלה. זה נראה ששיר עכשיו, לפי הקרוסלה. ואני אזוז מאחוריו, דרך אגב. Attributes AC, A, A, נו! AC. למה הוא מוזר? AC, value. לא שומר את זה בכלל? לא נראה לי שהוא שומר את זה בכלל. אוקיי, תערוך את זה בינתיים. אני לא יודע למה זה לא עובד. תערוך את זה, זה...
אתה תגדיל על עצמך פלאט. נכון, combat not started. Now combat has started. Update. And now it's my turn. פלאט. פלאט. וואו, זה לא עובד לי. אתה מנסה לעשות, פלאט? אני חושב את זה כפלאט, אבל זה כאילו, זה שומר את זה כמו ה-DC שלי מישהו. כאילו שמור על זה כמו ה-DC. ערן בינתיים יעביר את זה לתורי. רגע, 13-17. אלון, תטפלו בזה תוך כדי. כן, זה אמור לעבוד, אני לא יודע למה זה לא עובד. טוב. שיר. פוף. מה? אוקיי, אני אקח את זה. מה? זה פעמיים אסלם טבעי. כן, זה פעמיים אסלם טבעי. אוקיי, אוקיי, זה לא, אין פה באג. סבבה. לא, זה לא באג. כן, למה לא? בשיר תעשה עוד קוויק אנד אלדריץ' בלאסט. אי אפשר, פשוט. רגע, למה זה עשה לי עשתה 26? לא, זה עושה את זה, עשה את זה קריטי לטעות. מה הבעיה? כן, זה סתם מסמן קריטי על מספרים לא נכונים. תחזיר לו, אתם לא זוכרים מה אמרתי, נכון? אה, נכון, צודק. אם זה ביותר מדי, בפער גדול מה-AC, כן. בונה. והאחרונה 13 מחטיא! הוא נשאר עם 1HP. טוב, תטפלו בו אתם, אין לי כוח אליו. למה אתה לא מוכן להציף את הפלאט? אז תעביר את התור. אוקיי, אני אטיל סקרט פליים. ואני אסיים את התור, כי עד שנגיע, לא, יודע מה, ואני אעמוד לכאן, לפניו. ואני אסיים את התור פשוט, כי אין טעם לבזבז אפילו בונוס אקשן עליו. בסטני. אוקיי, אני רואה שסקרד פליים עובד, אז אני אעשה על השני. Yeah, that works. שניים. אתם רואים שהוא לוקח חתיכה מעצמו ופשוט שולף משהו שמאוד דומה למה... נו. לשאדו בלייד של אברוס ושל דסטיני, והוא ינסה לשסף את שיר. רק שיהיה ברור, כזה. רגע, הוא יצא מהטווח שלי? כן? כן. רן אמר בפחד כשהוא הבין מה קרה. אתה יודע מה לא? כי הוא יכוון על רגנר. זה המטרה שלו. שור. כמה את מברו? אחד. מחתי. ו... שלו בהצלחה לפגוע בי בדיסאדוונטג'. כן, זה לא יגיע רחוק. והוא נעלם. אתם רואים את זה פשוט ככה, הוא זז קצת ואתה
והוא מתמזג בערפל. אז לא מקבלים את הקופו בטורטי. לא. Is that all you got? רגע. ואז סאם יבוא לפה, למה אנחנו מרביצים? לא, אל תדאג בנוגע לזה סאם, אנחנו כבר נסיים. אוקיי. אז הוא כזה, אתם רואים את החרב שלו כזה שינק שינק לאחור והוא עומד מחכה. אברוס, חכה לפקודה שלי, אני יודע איפה הוא. אוקיי. It's dead, what do you care? I don't know, כביכול מראה כאילו שניים. בסדר. זה כאילו לא רומנטי. אז אני אכין מיינדקאסט. אוקיי. ואז תצביע, וברגע שהם לא יודעים, הבליינד סיין שלה תגיד לה, היא תצביע לאברוס. הוא שם. ואז אתה תבין והאם מיינדסליבר דורש ממך לראות את הטבעת? את המטרה? לא את הטבעת? You can see when in rain. כמה בליינד סייט יש לו? זה איזה 60 או משהו, זה היה תלך, אני אגיד לך. תהיה בטוח. בליינדסייט 60, כן. בליינדסייט 60. אני חושב שאם אני אעשה ככה, זה יעבוד. איזה יופי שאברוס בחר את הלחש שהוא לא יכול להשתמש בו. יפ. איזה לחש. אין לי הרבה לחשים של אני לא צריך לראות את המטרה, זה קצת בעיה. כן. אין לך פיירבולט? לא. היא מבחינה במה שהוא מאחורי רגנר. מאחורי? טוב, אז יומי הזכיר אומרת, הוא שם. אני מניח שזו הנקודה הזו, כי יש לה פין פוינט אקורסי, זה הטלף עם בליינד סייט. וכן, ואני אעשה, תתקרב לנקודה כדי לעזור לסמן איפה, ותגיד למלודי, תעשי טיפה גובה. אני לא יודע מה גובה החדר, אז... 30 פיט. מה גובה החדר ואני אשנה את האור. 30? סבבה. כן. אוקיי, שנייה רגע, אני רק רוצה לוודא משהו אחד, אני מאמין אבל שזה בסדר. כן. זה כמו בסטארקראפט שאתה שם את הדיטקטור, זה מה שקרה עכשיו? כן, אוקיי. לא, לא טוב. World of Radiance לא טוב. למה? למה? אתה צריך לבחור מטרות שאתה רואה בתוך הרייל? כן. כתוב C? כן. טוב, אני אעשה... אני אעשה אז... רגע, אני רוצה לבדל משהו. That you can see... can see... הייתי בטוח שהם לא יכולים לעשות את זה באור. טוב, אז אני אעשה רדי אקשן ל-World of Radiance, לא, ל-Secret Flame ברגע שאני אראה את האויב, ואני אסתובב שאני אהיה מוכן לקראתו. זוכר את ה-Key, Shortcut Key ל-Alternate Rotation, נכון? לא יודע, אני עושה את זה עם Shift וזה. אז אתה יכול פשוט R ולכוון לאן שאתה רוצה, או עדיף לכוון לאן שאתה רוצה ואז לחוץ R.
תזכרי אותו כבר, אמרתי איפה הוא. אמרת איפה? זה עדיין בחיסרון להתקיף אותו. גם אם את יודעת איפה. טוב, אני אנסה את מזלי. תקפת אותו בחיסרון עם... Shadow Blade. עם Green Flame Blade. מה מהם היה אמור להיות הגלגול בחיסרון? תגלגלי על קופסרים. אוי, מה בון? רגע. רגע. יש לך... 4 פלוס... 4... איפה מגיע פלוס 5 הזה? לנזק או להתקפה? להתקפה. 4 פלוס 4... נוסף על זה פלוס 5. פלוס 13 למתקפה, זה יכול להיות הגיוני עם נשק פלוס 3. כן, אבל זה שאדו בלייד. כן. יש. יש לי 4. ואם כן יש לה ארצ'רי פייט. לא, לא. יש לה פלוס 5 מה... רגע. יכול להיות פלוס 5. זה תלוי עם הפלדים. אבל יש פלדים שיכול להוסיף לעצמו קריזמה לאטאק, לאטאק רולס. אבל זה צ'אנל דיוויניטי. זה נחשב מלא ספל אטאק ולכן זה לוקח לה מהקריזמה. זה אמור רק דקסטריטי. זה אמור רק דקסטריטי פלוס פרופישנסי. ואני חושב שזה גם איך שהוא הכניס לה גם את הקריזמה וגם את הדקסטריטי. דרך כלל שמה אני יכול להסביר את זה. Pact Magic. לא, זה בדרך כלל פשוט משהו חושב לא נכון. כן, אמרנו שבמעבר כזה גדול זה כנראה יהיו תוספות. נכון, ויש לה בונוס לספל אטאק. יש לה בונוס לספל אטאק מהאמיולט שלה. כן, פשוט גרגלי עוד 20. זה צריך להיות רק 5, צריך להיות רק פוס 9. אז זה 18 לפגיעה. כן, זה פוגע. 9 ונראה לי את צריכה לזוז צעד אחד ימינה, כי אם את רוצה שהוא יהיה בזבב. אני לא יודעת בדיוק איפה. כן, זה למה שהיא אמרה שהוא פה. אוקיי. כן, אז... במשבצת שבין רגנר לשיר. אז שיספת לאותו מקום מאחורי רגנר ושמעתם איזשהו שריק מהרפל. אם סיימת. כן, שאתה בלי להטיל אותו זה בונוס אקשן. אוקיי. שנייה לפני שאת עושה את זה. כן, יש לי קצת בעיה עם החיסרון כרגע. אבל לפני שאת עושה את זה, אני רוצה לשנות את ה-Shadow Blade שיהיה Melee Weapon Attack שבנוי על Dexterity וזהו. אוקיי, do it. לא יודע. דרך אגב, זה גם לא מוסיף לה את הפרופישנסי לנזק. זה אמור? זה אמור להוסיף פרופישנסי לנזק, זה נשק. לא, פרופישנסי? בטח, זה
נשק? לא, רק ההקסבלייד מוסיף פרופישנסי לנזק. זה לייט מילי ופן. אוקיי. אוקיי. לנזק, לפגיעה, לא? מה? לא, זה גם לנזק, זה נשק לכל דבר, שדו בלייד. נכון, אתה מוסיף דקסטריטי, לא פרופישנסי. זה לא פליימס. דקסטריטי, נכון, אתה צודק, דקסטריטי לנזק. אה, כן. אגב, אני לא חושב שהיא צריכה לזרוק בדיס אדוונטג'. אני לא רואה אותו. כן, כי יש אור. יש אור משיר, יש לייט. זה יצורים של חושך שרע להם באור. אה, אוקיי, אז עשית את פחות או אותו גלגול כמעט לזהה. אז אני צריך להוריד עוד פעמיים דקסטריטי ממנו. אוקיי. עכשיו תראו? אז הוא... כן. הוא יעשה שדו בלייד על רגנר. שהוא עדיין בלתי נראה. ולכן זה יהיה גלגול רגיל. שזה עדיין אומר 17, מה שמחטיא. בכל מקרה, הוא... עכשיו אתם רואים אותו. והוא יעשה את זה שוב. אז הטריגר שלי ישר עובד. אבל אברוס היה מהיר יותר. בכוונה, אני הייתי מוכן כי זה עוזר לרגע. זה מוריד מה... כן, אז מה שקורה זה כשזה, הוא תוך כדי, הוא מופיע תוך כדי שהוא משסף את רגנר, אבל לא מצליח לחדור, ואז כשהוא בא לתת את המכה השנייה וגם מחטיא, ואז אברוס כזה, רגנר אני אעזור לך, וכזה שולח את האנרגיות שלו לכיוון השאדו אססין שכזה, פלאא! ומתנדף. תודה, אבל אני התמודדתי עם זה. רציתי לה, חשבתי שזה, לא שחשבתי שזה צריך עזרה, פשוט רציתי לעזור. אני אבל באתי להציל את זה, זה עדיין עכשיו הקיל שלי. אתם שומעים מאחוריכם טינג, טינג, טינג. אוקיי. בסדר, מלודי עדיין לא ראתה שום דבר בלתי נראה. מה, אנחנו רואים מה מאחורינו? כן, סאם פשוט כזה עומד שם. טינג, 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 טינג. טוב, אז שנמשיך, רגע, למה זה נתקע לי? כן, נתקע לי גם. מה? אוף! כן, גם אצלי זה קרה. אמרת רן שאתה יודע למה זה קורה, נכון? או שלא דיברת על זה? לא, דיברתי על משהו אחר. אני צריך לבדוק את זה. זה גם... גם כן, האפקטים מוזרים, אני אתפוס את האנשים בדיסקורד ואשאל אותם. אוקיי. בסדר, לא נורא, מה אתם עושים? טוענים את הדף מחדש. No active game. כן, בסדר, בינתיים. While I'm activating the game. אני מניח שאנחנו ננסה לחזור לדלת? לא, ננסה לפתוח אותם? כן, בוא נחזור אחורה. אנחנו צריכים צל, אנחנו צריכים גם צל. זה מה שלמדנו. מפתח וצל. שום דבר לא מופיע מהערפל או מגיע לכם בריצת בזק. כן, אני אומר לדסטיני, את רואה? זה הדוגמה של דברים שאנחנו צריכים להתעלם מהם. צל אמיתי. כן, כן, אברוס, אני יודע שהוא אמיתי. הכל בסדר. הוא אפילו עובד בשביל מיסטרה. צל המתים. אוקיי. הוא גם המאהב של קיירו. מי זה קיירו? אני לא יודע, עכשיו גם את שומעת לי כל עוד דסטיני. קיירו הוא אציל. קיירו הוא אציל שאנחנו מכירים פה בעיר. לא, יש לכם חברים. למה זה, את כל כך מופתעת מזה. לא מזה ש... אבל פיפול. כאילו, כוונתי שיש לכם חברים בעלי דרג. אנשים חשובים. מכירים פה אנשים. השאלה היא אם הם יודעים את זה שהם החברים שלהם. המלכה מתחת להר אני חושב שזה רמה הכי גבוהה של דרג.
עם זה אני נאלץ להסכים עם אברוס. תוודא שיהיה לי חדר מוכן בארמון שלה כשאני בא לבקר. אוקיי, יצאתם מהחדר, יצאתם מהרפל, מה אתם רוצים לעשות? אנחנו רוצים ללכת לחדר מספר 1. לא, אנחנו מתקדמים צמוד לשמאל עד שמוצאים שוב פנייה או חדר חדש. אני רק אגיד שכשאתם מסתובבים ללכת, אנחנו המסלם פחות רוקבת אחריכם כשאתם יוצאים מהחדר עם הרפל ואז כולם ככה פונים ימינה כדי להמשיך, אבל אברוס עוצר באמצע הדרך, ואז אנחנו רואים אותו כזה. והוא מסתכל על הקיר משמאלכם, וכמו תבנית שבורה כזאת שנועדה להטיל צל מאוד מיוחד כשמאירים אותה בצורה מסוימת, אנחנו רואים אותו כזה קצת זז הצידה, וסוג של תבניות שלא ראינו עוד עכשיו על הקיר מסתדרות, אתה רואה את מה שראית בחזון של רגנר שהוא שידר לך, של שהוא ביקש לדעת איפה הכניסה. כן, זה כזה, תריך אפילו לתאר את הסימן שאתה עושה, אבל זה מין כזה, כמה עיגול, כשאתה זז, אז אתה שם לב שסימנים על הקיר, סימנים על האבנים, מה שחשבת אולי קודם שריטות או שברים, פתאום יוצרים לך תבנית של כמה מעגלים קונצנטריים, ובפנים כנראה גם משהו שנראה כמו פרצוף, סוג של קריקטורה של ראש של ארנב, ומקום להניח את היד. כלום לא קורה. גלגל היסטוריה. כן, הכספות האלו במיוחד נועדו לעמוד בפני קוסמים חזקים. אתה די בטוח שלמרות שמה שאתה רואה פה זה קיר אבן, א', יש מנגנונים סודיים, כנראה יש גם מלכודות, וכנראה זה בנוי מחומר שנועד להחזיר קסם ולהיות עמיד לזה, וסביר להניח שאם תנסה להיכנס לפה בכוח זה ייקח לך שנים. יש, וכנראה שיש איזשהו תהליך, איזושהי סיסמה, איזושהי פרוצדורה כדי לפתוח את זה כמו שצריך. אתה נורא מקוטע. חבל שאני לא יכול להשאיר שומר שישמור על זה, אבל יכול להתחיל לחקור ולהבין. טוב, אני רוצה לעשות את המחנה פה, כאילו אני מבחינתי זה top priority הדבר הזה, אבל עכשיו אמצע היום. כן, אמצע היום, אז כאילו אנחנו יכולים להמשיך לחקור, אבל פה אני רוצה לעשות את המחנה שלנו. מה אתה מצפה למצוא כאן אברוס? את הכספת הזאת עם הדברים שאתה מחפש? כן. לא רק אני מחפש, גם דסטיני מחפש. אוקיי, אז אתם רוצים אולי שננסה לחקור את זה כבר עכשיו?
אתה רוצה אתה בינתיים לחקור את החולצה, לתת לי 10 דקות, אני אטיל אידנטיפיי על הקיר, לראות אם אני אזהה משהו ואתה תזהה את החולצה. אוקיי, בסדר גמור. אז אידנטיפיי ב... 3, 2, 1, שתן הדרך. אלא אם כן אתם רוצים להוסיף משהו בדרך, אז דבר ראשון זה מית'רל צ'יינשירט, אבל יש עליה אפקט קסום שנותן דארק ויז'ן. זה טרנסמיטיישן מג'יק שנותן דארק ויז'ן. לגבי הקיר, אז אין עליו שום אפקטים, אתה יודע מה? יש עליו. זה כאילו, זה כמו להסתכל על השמש עם פילטר. זה... אתה... מה? אתה מסתכל והקיר עצמו, עד כמה שאתה מסוגל לראות, הוא לא קסום. אין עליו כלום. אתה אפילו לא מסוגל לזהות מלכודות נראות לעין. אבל כשאתה קצת נותן עצמך לתפוס את זה, אז אתה מסוגל לראות את ההילות קסם ממש כמו קצת פלרס מצידי העין, בקושי רואים אותם. ומה שהדבר הזה מסתיר זה אומס שקשה לתאר. אם את, בוא נגיד ככה, אפילו בגלל שעברוס מאוד אינטליגנטי, אז אם אתה היית בונה דבר כזה, כנראה שיש שם ארקיין לוק, כנראה שיש שם גליף אוף וורדינג, ועוד כמה דברים, כנראה גם כמה מלכודות פיזיות, וכיסו את כל זה במג'יק אורה. עכשיו זה הפרוצדורה של להבין איך לפתוח את זה. כן. מה אני מבין מהחולצה? אמרתי. הבנתי. אוקיי. אתה שאני אגיד שוב? כן, פספסתי. זה מית'רל צ'יין שירט עם אפקט טרנסמיטיישן שנותן דארק ויז'ן. אוקיי. חמוד דווקא. טוב, דסטיני צריכה את זה? היא יכולה לראות? כאילו, אתה בכלל, את המית'רל... היא לובשת ברסטפלייט פלוס 4, השאלה אם זה יהיה לה עדיף, אני לא יודע. סליחה, פלוס 1, ברסטפלייט פלוס 1. ומה נותן את החולצה שוב? כאילו, מה רמת הגנה? עקרונית, אוקיי. אז אני אפשט את זה. הברספל פלוס 1 נותן לך 15 פלוס דקסטריטי, אבל רק עד 2. זאת אומרת 15 פלוס 2, וזהו. המית'רל צ'יינשירט נותן... הצ'יינשירט עצמו הוא נותן רק AC של 13, פלוס דקסטריטי שלך זה 15. אבל יש לו יתרון מאוד נחמד, וזה ש... הוא מבטל על ה... על ה... הוא מבטל את הדיסאדוונטג' על הסטלט צ'קס ומבטל את הסטרנגת ריקוויירמנט בגלל שהוא כזה קל. אוקיי, חמוד. טוב, אני אחליף ביניהם. שוב, החלטה שלך, אני חושב שזה מוריד לך את ה-AC ב... כן, זה צריך להוריד לך את ה-AC ב-2. אני לא יודע אם זה שווה לך למען האמת. טוב, אני אשאיר את מה שיש לי כרגע. מה המגן, מה השריון של... של שיר? אדמנטיין האף פלייט.
אוקיי, זה... זה החלטה. מה אתם רוצים לעשות עכשיו? כס? כס מלכות. אוקיי, אז זה פשוט יהיה פרויקט שלי להתחיל לחקור את זה. זה לא פשוט, אמרת שאפשר לפתוח את הקיר כאן, נכון? או משהו כזה. צריך להבין איך לפתוח את זה. אם אתה רוצה אני יכול לעזור לך, אני מבין כל מיני דברים שקשורים בנושא. אני גם אשמח לעזרה מהמשרתת של מיסטרה. אני לא משרתת של מיסטרה. אני עובדת עם מיסטרה. She's a colleague. כן, אני לא... colleague של מיסטרה. זה לא בושה להיות משרתת דסטיני. לא צריכה להתייחס לזה כל הוא משרת את האל שלו, ומדי פעם האל שלו עונה לו. אבל אני ומיסטרה קצת יותר קרובות מזה. האם היא... אמנם... אוקיי, אני... טוב. אני בספק רב, אבל אוקיי, אני אתן לך ליהנות מזה. אני מתקן את הטק. מתקן את מה? כן, כן, בדיוק באתי לזוז. אז בואו ננסה לפתוח את הדלת שניסינו אז. אבל אנחנו צריכים למצוא צל. למה? לא צריך צל בשביל לנסות לפתוח את הדלת. אני כותב את זה בשבילנו, לא כי זה באמת כתוב איפשהו. כן. בוא ננסה לפתוח את הדלת, אחר כך ננסה לחשוב אם יש איזשהו צל. הדלת הזאת זה יהיה פרויקט לפתוח, כאילו זה באמת יהיה פרויקט לפתוח. לא, התכוונתי לדלת שיש לנו את המפתח כבר שלה. אפשר לנסות, יאללה. טוב, בוא ננסה, יאללה. אז שנייה, אז רגע, אל תזוזו, ובוא נבקש מאירן להעביר אותנו שוב. כן, יאללה, אירן, בואו נשתמשות ביחד, ולגלגל את ההצלות. אתם מדלגים על הכל רק כדי לחזור לשם. כן, ואנחנו אפילו עוברים כבר מראש דרך הפרגוד כשכולנו ליד דסטיני, נכון? נה. את עצמנו כל פעם. פוף. כן, אנחנו צריכים... ובשביל זה אנחנו צריכים להטיל, איזה סייב זה היה? בואו נפתח את זה שוב. אמרתי... אני שונא שהדיפולט של הנוטס הוא לא להראות את הפריוויו. בשביל מה לקחתי אתכם? אוקיי. כן, חזרתם לפרגוד ואתם עוברים דרכו. אתם צריכים לגלגל Constitution Save, יש לי זה פה. ניתן לך, בגלל זה עשיתי זה כך שאני יכול לשלוח את זה. נה. ו-21 ואני צריך... העביר אותנו ממש לאיפה שרצינו, לאיפה שרצית? כן, הכל טוב. ואני צריך גם שסאם יגלגל. just made it. לא, גם בחיסרון. טוב, אז נראה לי שכולם עברו. אז רק... אני... שבע ו-4 D10? וואט? אז במקום 3 שיר חוטפת 1. אוי ואבוי, 1 נזק. כן. לא. 1 נזק. אוקיי. כן, Destiny Concentration Check על ה... Shadowblade. אוקיי,
זה דקה או 10 דקות? יש לך שם לקרב שהם 10 דקות, אני תכן אני שואל. אז עם דקה זה כבר פאג, כן. אוקיי. צריכים לשחק עם הצל ולהשתמש במפתח, לא לפתוח. אוקיי, אז אני אנסה לתת לאברוס לעשות את השטות הזאת. אברוס, קח את הדבר הזה ותנסה. ואני אנסה לעשות על זה צל עם האור שלי. אז אברוס, אתם פותחים את הבור, אברוס מוציא את ה... רגע, שמתם את הבור או שלא? אוקיי, אז אברוס שולף את המתיק שלו, אתה אומר ככה מסתכל על זה, ואז הוא לוקח את החלק עם הראש מפתח הרציני יותר, ופשוט שם אותו מעל החור, וכזה שינק, והוא פשוט נופל במדויק, ויש לכם רק את הסילואט הזה של המפתח. ו... אני רוצה לוודא שזה עובד כמו שצריך, locked door. אז אני מניח שהוא פשוט לוקח רגע את שיר ומכוון את האור שלה ככה שזה יצליל את הצל של המפתח על החור המפתח של הדלת. והדלתות נפתחות. הפרגוד שמאחוריכם נעלם, ובמקומו מופיעים כל החברה האלה ששוב משום מה הוא איבד לי את את זה שלהם. נראה לי זה הזמן המושלם ללחץ אותך. ופה אנחנו נעצור להיום, גם כדי שאני יכול לסדר את הרייס וגם כדי שיהיה לי קצת זמן לפני שאני צריך ללכת לישון. מה? אני מאבד אותך בשום דבר. אין הוא יבין מקדימה. לא ראיתם? אז מבחינת... אז מבחינת אברוס ודסטיני, you found the entrance. Now what? Now open it. Mm-hmm. I know it. Okay, אז... Now we win. We need but to open the door. אז השאלה היא אם זה מה שאברוס עושה. האם דסטיני רוצה לעזור לו או לעשות משהו אחר? אני אעזור לו. אוקיי, אני חושב שאני עקרונית נגד זה שלשני אנשים תהיה את אותה מטרה, אבל אני צופה ששל דסטיני תשתנה בקרוב. בינתיים. אל תעשו זה עכשיו, אבל תזכרו שאברוס ודסטיני זכאים לעליית דרגה במנוחה הבאה. אז תרגיש חופשי להתחיל לחשוב על זה. מה? בנישמנט הוא לא לחש שיר יכולה לקחת בתור לחש רמה 5. בנישמנט? זה בעיה. למה בנישמנט? כי רצינו שניקח בנישמנט כדי שרגנר לא יצטרך להכין אותו. בנישמנט is available to the warlock and to the sorcerer. כן? רגע, זה לחש רמה 4. כמו כן הוא רמה 4. אוקיי, זה מסביר למה אני לא מסביר. זה הסביר בדיוק מה אני לוקח רמה 4. לגבי שיר אני צריך לשאול
האם דחוף יותר למצוא את טיטיבילוס, או דחוף יותר להבין איך ישנים שוב? איך ישנים שוב זה לא חשוב בינתיים, יש פתרון. אוקיי. פתרון הוא לא לישור. איזה שיר? שיר היא לא היצור הכי חכם, יש פתרון. זה מספיק טוב. אוקיי. אני שוקל אולי אם שאני אקח לשיר צ'אר מונסטר, כי זה יותר מתאים לסט אפשרויות שלה. אוקיי. טוב, אז בינתיים אני אגיד זהו, ואני אסגור את השידור, ואנחנו נדבר על דברים אחרים בא לנו. היה לטוב.